אני מרצה להתפתחות אישית, מאסטרת NLP, מנחה ליוגת צחוק ו-NLP. ברגע שהגעתי אלייך, זה באמת שהיה להסתכל על עצמי באור אחר. קורס ה-NLP הזה נתן לי ממש כלים, פתח לי את הדרך. הייתי קצת מבולבלת מהחיים, רציתי משהו שינוי. פה מבפנים צעק שאני צריכה שינוי. לקחת את מה שאתה מפחד ממנו ולפרש את זה. שינוי עצמי, לקחת את הפחד שלך ולהתמודד איתו. במהלך הקורס נוכחתי לדעת שאני יכולה להתמודד עם כל אתגר. נתת לנו ראייה אחרת, הסתכלות אחרת. קורס ייחודי, שלא מוצאים אותו במקומות אחרים, בגלל שהוא משלב בין קואוצ'ינג, שזה בעצם אימון אישי, שזה NLP, תרפיות ממדים, לבין שמחה אמיתית. אפילו הסובבים שלי אומרים, נועה, ממש את מקרינה רוגע, את מקרינה שמחה, את מקרינה משהו אחר. זה אהבה עצמית, קבלה עצמית, כאילו באמת הומור. כולך בריאה, כאילו את יכולה לפרוץ גבולות. החיים האישיים, זה נתן לי הסתכלות אחרת, משנה את החיים, פירוש אחר למה שאנחנו ביום יום מתמודדות איתו. זה באמת שליחות. בשבילי זה שליחות, והרצון אז באמת לתת שכל אחת ואחת מאיתנו, שהיא מגלה את הייעוד שלה. לפרוח, לשמוח, לצעוק, אני כאילו... אין, קיבלתי כלים אדירים. האמת שאני רציתי עוד ללמוד, עוד. אגר יש לה תחומים רבים שהיא עוסקת, וגם קורס NLP אני ממליצה שיבואו ללמוד אצל אגר. אגר קודם כל מעבירה אותה בצורה נעימה, עם הומור, מהחיים שלה, ממה שעברה, מאוד ממליצה לכולם, לכל אחת ואחת.